אז במצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי, מה כבר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי? לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי. בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקיצוף, פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא יוזול, סיבון של פילטר הדמעות, שינוי והחלפת דעות, איזון אוזניים וגירוס, וזהו זה אפשר לזוז. נקי לכן לפני כל
ראשון ניקוי פצוף, שטיפת המוח וקרצוף, פנס כחול בעין שמאל סתימה, באף שלא ינזול. כיוון של פילטר הדמעות, שינוי והסלפת דעות, איזון אוזניים וגירוז, וזהו זה אפשר לזוז. הכל הכי הכי מה כבר צריך הבן אדם הנה לשמור על ראש נקי לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי בשלב ראשון ניקוי פרצוף שטיפת המוח וקרצוף פנס כחול בעין שמאל סתימה באף שלא ימזור אוזניים וגירוז וזהו זה אפשר לזוז וזהו זה אפשר לזוז אז במצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי מה כבר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי בשלב ראשון ניקוי פרצוף שטיפת המוח וקרצוף פנס כחול בעין שמאל סתימה ואף שלא ינזול כיוון של פילטר הדמעות שינוי והחלפת דעות איזון אוזניים וגירוז וזהו זה אפשר לזוז וזהו זה אפשר לזוז וזהו זה אפשר לזוז אז במצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי ניקוי הראש הוא הכרחי בשלב ראשון ניקוי פרצוף שטיפת המוח וקרצוף פנס כחול בעין שמאל סתימה באף שלא ימזור עוד כיוון של פילטר הדמעות שינוי והחלפת דעות איזון אוזניים וגירוז שלא הכל הכי הכי מה כבר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי לכן לפני כל פעולה
ניקוי הראש הוא הכרחי. בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקרצוף. פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא ינזור. כיוון של פילטר הדמעות, שינוי והחלפת דעות. איזון, אוזניים וגירוז, וזהו זה אפשר לזוז. וזהו זה, אפשר לזוז. אז במצב הנוכחי זה לא הכל הכי הכי צריך הבן אדם, אם לא לשמור על ראש נקי. לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי. בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקרצוף. פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא ינזול. כיוון של פילטר הדמעות, אנחנו כבר נוי והחלפת דעות. אוזניים וגירוז, והוא זה אפשר לזוז. אפשר לזוז. זהו זה, אפשר לזוז. אז במצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי, בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקרצוף. פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא ינזול. כיוון של פילטר הדמעות, שינוי והחלפת דעות. איזון, אוזניים וגירוז, וזהו זה אפשר לזוז. וזהו זה אפשר לזוז. אז בא מצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי, מה כבר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי. לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי. בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקרצוף. פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא ינזול. כיוון של פילטר הדמעות, שינוי והחלפת דעות. איזון, אוזניים וגירוז, וזהו זה אפשר לזוז. וזהו זה אפשר לזוז. וזהו זה אפשר לזוז. לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי. בשלב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח וקרצוף. פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלא ינזול. כיוון של פילטר הדמעות, שינוי והחלפת דעות. אוזניים וגירוז,
מצב ראשון ניקוי פרצוף, שטיפת המוח בקרצוף, פנס כחול בעין שמאל, סתימה באף שלו.